כשפרצה הקורונה, מצאתי את עצמי מול מציאות חדשה. עולם התיירות נעצר לחלוטין. מה עושים כשמישהו מזיז את הגבינה שלי? איך מתמודדים עם אתגר חדש ומוצאים דרכים מחוץ לקופסה כדי להתמודד איתה? הדרך שלי התחילה בהבנת הקופסה. מה אותו סל של חוזקות שיש לי? הבנת הבסיס של למה אני עושה מה שאני עושה מצד אחד, ומהצד השני מחקר מאוד מעמיק לשאלה עם מי אני עושה את זה. כלומר, מי קהל היעד שלי? מי הם הלקוחות שלי? מה הלקוחות שלי מקבלים ממני? ואני לא מתכוון למוצר, הדגש הוא הערך. ובשלב שכל הנתונים האלה לפניי, שאלתי את השאלה הבאה, מה הלקוח שלי צריך עכשיו יותר מהכל? איך סט הערכים העסקיים שלי, מי אני ומה אני יכול לתת, יוצר פתרון לבעיה הזו. אז במקום לשבת בחיבוק ידיים, החלטתי להקשיב מחדש ללקוחות שלי. לנסות ולהעלות את הרעיונות שלהם, את המחשבה שלהם, כדי למצוא פתרונות יצירתיים. הפתרון הראשון לאתגר החדש הזה היה, אוקיי, אז אני אעביר הרצאות ומפגשים וירטואליים. בעיקר כי זה הכיוון הטבעי שלי, כמרצה, כמדריך, כמי שמעביר חוויות. אם הלקוח לא יכול להגיע לפה, אני אייצר לו חוויה וירטואלית שתהווה איזשהו תחליף לחוסר היכולת הפיזית להגיע אלינו. אם מוחמד לא יגיע להר, אז ההר יגיע למוחמד. התובנה מאחורי המהלך הייתה פשוטה. הלקוחות שלי צריכים להרגיש שאני כאן, איתם, גם מרחוק. לדבר איתם הייתה הדרך הטבעית מבחינתי. אבל, ויש פה אבל גדול, התברר שחסר לי ידע. איך אני עושה את זה בתכלס? איך אני מקים מערך וירטואלי? מה הכלים שאני צריך כדי לייצר קשר בלתי אמצעי בכלים דיגיטליים? איך אני יכול לשמר את הקשר האישי ואת הלב של העסק שלי, שהוא הקשר החווייתי עם הלקוחות שלי, באמצעים כל כך לא אינדיבידואליים אינטרנטיים? איך אני הופך את השירות הזה למשהו עסקי, שיכול להכניס כסף בתקופה שכל העולם מקבל אין סוף ידע ותוכן בחינם? כלומר, השאלה איך לייצר מוצר שיהיה שונה בתוך סביבה מאוד תחרותית, ואיך בכלל אני משווק את המוצר הזה ללקוח שלי, עמדה בראש מעייניי. עד כמה אני צריך להשקיע כדי להתמקצע בתחום הזה, ואם בסופו של דבר התהליך ישתלם לי בכלל. זה תהליך החקר שעשיתי. העליתי את כל השאלות, לא דילגתי על אף מכשול שיכול לצוץ לי בדרך. והתוצאה שקיבלתי תפתיע אתכם. אבל כדי לדעת מה גיליתי ומה עשיתי, תצטרכו להמתין לסרטון הבא. בינתיים אסיים בשאלה. איך אתם מתמודדתם עם שינויים קיצוניים בחיים שלכם? תנו לי קצת עצות, אני אשמח לשמוע. להתראות בסרטון הבא.